אתם יכולים לפתח את המחשבה של הכלב בצורה מאוד פשוטה. בואו נעשה את משחק הכוסות, תראו כמה זה קל. אחורה, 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 ארצה. טוב מאוד, טאקו. אני מחזיק עכשיו איזשהו אוכל חטיף מאוד טעים, משהו שיש לו ריח שיכול לגרום לכלב להרבה עניין. אוקיי. מניח את החטיף המאוד טעים הזה שהוא רוצה להגיע אליו כאן, ואני מניח על זה את הכוס. אחד, שתיים, שלוש. אוקיי. אני רוצה שהוא יתחיל לחשוב עם האף. אם הכלב עושה איזושהי פעולה ומסתכל עליכם בעיניים, הוא שואל שאלה. הכלב מראה לי איפה זה, טלאם, הפתעה, עכשיו אתה מקבל את זה. טאקו, קדימה, חפש, חפש.